עכשיו אנחנו מדברים על... על אנשים שרוצים ארוחות חינם. אנשים שרוצים לאכול בחינם. אתה מכיר טיפוסים כאלה שרוצים לאכול בחינם? כן. מי דוגמה? אני. אני גם. לי לא. אוקיי, הוא כאלה שאמרו, אנחנו לא רוצים שוויון חובות, רוצים רק שוויון זכויות. פלוס הטבות. זה נקרא ארוחות חינם, אני רוצה, תן לי, לא רוצה לתת. לא. יש מישהו שלא, כולם במידה מסוימת. טוב, עכשיו, אוקיי, עכשיו, מה השכל שבדבר? מה השכל שבדבר? למה אני מדבר על זה? אתם יודעים למה אני מדבר על זה? כן. למה אני מדבר על זה? בגלל התגובה, בגלל הבחורה של השמל. זה לא בחורה, זה בחור. אה, זה הבחור. מיכאל. כן. אה, מיכאל, לא? בלי שמות. מותר, מותר. אנחנו לא יודעים מי זה, אבל אני לא יודע מי זה אפילו. אוקיי. עכשיו תקשיבו. עכשיו תקשיבו, מה השכל שבדבר? מה השכל שבדבר? בן אדם רוצה שיאהבו אותו. ערך. אוקיי? בן אדם רוצה שיאהבו אותו, בן אדם רוצה להרגיש טוב. עכשיו, בן אדם רוצה שהמציאות אוהב אותו, בן אדם רוצה, הבן אדם מה שהוא באמת רוצה, הוא רוצה שאלוהים יכרע ארצה. מה שבן אדם רוצה זה שאלוהים יכרע ארצה ושאלוהים ישתחווה ויגיד לו תעשה טובה, תבקש משהו, אני חייב לעשות מה שאתה רוצה. אז הוא יגיד לאלוהים, עכשיו אני מתעלל בך, נראה מה אתה עושה, ואם אני לא רוצה את זה, אני אתן לך עונש. בן אדם רוצה לשלוט שחבל על הזמן ושאלוהים יפחד ממנו, אוקיי? עכשיו, בן אדם רוצה שיאהבו אותו בלי תנאים. זאת אומרת, אם נגיד אתה רוצה משהו ואלוהים אומר לך, אין בעיה, מה אתה רוצה? לרדת במשקל, בבקשה תתחיל לרוץ. מה אתה רוצה? עוד כסף? בבקשה לך תעבוד. מה אתה רוצה? זוגיות? בבקשה לך עכשיו תסתכן בזה שידחו אותך. אז אתה מבואס, אתה אומר, מה אי אפשר לתת לי את מה שאני רוצה בלי להתאמץ? מה, אין אפשרות? מה שקורה לפעמים, שזה קורה דווקא בקטע של הרוחניות. בקטע של הגשמיות, אין בן אדם בעולם שייכנס לחנות, ויבוא למוכר ויגיד לו, אני רוצה תיתן לי בחינם, כי אתה אמור להיות בן אדם טוב, אתה אמור לעזור לי. כאילו, מה עובר עליך? איך הגעת לפה בכלל? יש עולם, אתה בא, קנית מוצר, תשלם, כאילו, מה אתה מבלבל את המוח בכלל? ואם הוא אומר, זה יקר לי, אז הוא אומר, אל תקנה, אתה לא חייב לקנות. והוא אומר לו, אבל שם הולכים יותר בזול. אז הוא אומר, אז איך הגעת לפה? חזרתי ששם זה יותר זול. עכשיו, ברוחניות, לעומת זאת, יש פה בעיה. גם ברוחניות יש בעיה. ברוחניות יש אנשים, אחד מהסיבות שמחפשים רוחניות, זה בגלל שהם רוצים שיאהבו אותם בלי תנאים. עכשיו, אם מישהו נגיד בא לבקש ייעוץ עסקי, לא יעלה על דעתו להגיד תן לי ייעוץ עסקי בחינם. למה שאתה יכול להיות ייעוץ עסקי בחינם? אתה בעסק שלך אחר כך מוכר את המוצרים בחינם? איזה סיבה שאני אתן לך ייעוץ בחינם? זה לא הגיוני. אבל אם מישהו בא, רוצה ייעוץ, צריך להיות מאושר, הוא אומר, כן, אבל זה צריך להיות בחינם. עכשיו, למה הוא חושב שצריך להיות בחינם? כי בעצם מבחינתו, אם הסבירו לו איך להיות מאושר, איך להתמודד עם בעיה, ולקחו לו כסף, אז בעצם הוא אומר, אז הוא לא עשה אותי מאושר. הוא כאילו אהב אותי עם תנאים. זאת אומרת, הוא בא מתוך מקום טוב. אם בן אדם בא נגיד לקבל ייעוץ עסקי, הוא בא מתוך מקום שאומר, יש טוב ורע, יש תנאים, זה חוקי המשחק, אתה רוצה את זה, זה עולה ככה, אתה רוצה את זה, זה עולה ככה, לא רוצה, אל תקנה, וכו' וכו'. עכשיו, לעומת זאת, בן אדם שבא לבקש ייעוץ אישי נגיד, הוא במילא, מה הוא בעצם רוצה? הוא רוצה שיאהבו אותו, הוא רוצה להרגיש אהבה, הוא רוצה, אבל הוא רוצה את זה גם בלי תנאים. זאת אומרת, אני רוצה גם להרגיש שאוהבים אותי בלי תנאים. אז אם אומרים לו, אין בעיה, אפשר להסביר איך לאהוב את עצמך בלי תנאים, אבל זה עליך כסף. אבל אתה צריך להתאמץ עבור זה. אז הוא אומר, מה פתאום, צריך לעזור לי, וכו' וכו' וכו'. עכשיו, מה השכל שבדבר? כי הבן אדם רוצה שאוהבו אותו בלי תנאים. והוא מצפה שאותו אחד שעוזר לו, שיגיד לו, כן, אני אוהב אותך בלי תנאים, אין בעיה, אני אתן לך מה שאתה רוצה, ואל תיתן לי תמורה, ולא, לא, אל תיתן, אני אוהב אותך, הכל מהאהבה וזה. זה מה שהבן אדם רוצה. עכשיו תראו, איפה פה הבעיה? הסברתי את זה הרבה פעמים, בואו נסביר את זה פעם. איפה פה הבעיה? אם היה מישהו שהיה אוהב אותך בלי תנאים, הוא גם לא היה עוזר לך. אם היה מישהו שהיה אוהב אותך בלי תנאים, או היה מישהו שהיה אוהב את עצמו אפילו בלי תנאים, הוא גם לא עוזר לך. אם אני עוזר לבן אדם, נגיד, זה בגלל שאני לא אוהב את עצמי, כשרה לך. הרי למה אתה עוזר למישהו? כי אתה לא אוהב את המציאות שלך, כשרה לא. ואת למה אתה עוזר לו?
כי רע לך. אם רע לך שרע לו, אז אתה עוזר לו. עכשיו, אם אני אוהב את עצמי בלי תנאים, אז למה אני צריך לעזור לך? אך אני אוהב את זה שרע לך, למה לי לעזור לך? עכשיו, אז מה אתה אומר? עכשיו, זה אחד. דבר שני, אם אני אוהב אותך בלי תנאים, זה בעצם אני אומר, אני אוהב אותך איך שאתה. אז אם אני אוהב אותך איך שאתה, למה אני צריך לעזור לך עוד פעם? עכשיו, זה אחד הסיבות שבגללם, כשאתה פונה לאלוהים, הוא לא עוזר לך. כי אלוהים אומר, אני אוהב את עצמי בלי תנאים. אין לי בעיה שאתה מתלונן, אני עדיין אוהב את עצמי. אלוהים אומר, אני אוהב אותך בלי תנאים, אני עשיתי אותך. אז מה אכפת לי שאתה מתלונן? אז אני רציתי בכלל שאתה מתלונן. לכן, לדבר עם אלוהים זה כמו דו-שיח חרשים. אתה הולך לכותל, אתה שם פתק, וזהו. באמת, באמת, באמת. עכשיו, מה שאני מנסה לומר, מה שאני מנסה לומר זה כזה דבר. היה מישהו שאמר, למה אתם מתחילים, היה מישהו שאמרו לו, תקשיב, הוא שאל הרבה שאלות, אמרו לו, אם אתה באמת רוצה את התשובה, לך תקרא את הספר. הוא אמר, אבל הספר עולה כסף. אמרו לו, תשלם כסף. אז הוא אמר, אבל למה הספר עולה כסף? אבל יש כל כך הרבה ספרים אחרים בחינם. אז אמרו לו, לך תקרא את הספרים שבחינם. הוא אמר, אבל הם לא עוזרים לי. אז אמרו לו, תקרא את הספר השני. אבל אמר, למה זה בכסף אם שם זה בחינם? עכשיו, ואז התפתח איזה דיון. ואז הוא בסופו של דבר אמר, למה אתם נתפסים לזה שאני לא מוכן לשלם? למה נתפסים לזה? יש אנשים שהצטדקו לו, ולא, זה כן בחינם, לא בחינם. אין הצטדקויות. אחד הסיבות שבן אדם סובל בחיים, זה בגלל שהוא רוצה לאכול בחינם. אין פה בחינם בעולם הזה. שום דבר זה לא בחינם. שום דבר זה לא בחינם. אתה רוצה לשנות את המציאות, זה כרוך במאמץ. אתה רוצה להיות מאושר, בלי תנאים, בלי מאמץ. אם תאהב את המציאות, בלי תנאים, ותגיד למציאות, מציאות, אני אוהב אותך, את לא צריכה יותר להתאמץ לכלום, באותו רגע, הכל סבבה. אבל אם אתה יש לך תעזות פנים, לבוא למציאות ולהגיד למציאות, לא מתאים לי שאת ככה, אומר לך, אין בעיה, גם לי לא מתאים שאתה ככה, תתחיל להתאמץ, תתחיל לנוע. עכשיו, ככל שאתה יותר מתלונן תלונות על המציאות, ככה המציאות מתלוננת יותר תלונות עליך. זה לא שקט, אני שומע, אם זה שקט, איך אנחנו שומעים את זה? תשים, בצד. טוב, בקיצור, מה שאני מנסה להסביר לכם, שתבינו חברים, יש פה שכל מסוים. אם אתה... הדבר היחיד שאתה יכול לקבל אותו בחינם, זה את מה שכבר קיים כרגע. זה הדבר היחיד שאתה לא צריך להתאמץ. כל מאמץ זה תשלום. אם אתה רעב, אתה צריך להתאמץ לקום לאכול. זה נקרא לשלם. אתה משלם מאמץ לקום לאכול. אתה עובד של לחיות. גם לחיות זה לא בחינם. כמה בן אדם צריך לעבוד בשביל שיהיה לו אוכל לאכול בשביל לחיות. ובשביל לחיות אתה צריך להתאמץ. אפילו אוויר לנשום. גם אוויר שאתה נושם מהאיכות שלו לא משהו. אתה רוצה אוויר נקי? אין בעיה. תשלם, תקבל אוויר נקי. אם לא, תקבל אוויר מורעל ותמות קודם. זה מה יש. זה מה יש. זה חוקי המשחק. עכשיו תראו. הדבר היחיד שהוא בחינם, מה זה הדבר היחיד שהוא בחינם? מה שיש. מה שכרגע. אם אתה אומר, טוב לי מה שכרגע, אתה לא צריך לשלם לאף אחד שום דבר ושום נושא בעולם. אבל אם אתה אומר, רגע, לא טוב לי משהו, לא טוב לך, בבקשה, זה עולה משהו. משהו אתה צריך להתאמץ. אין דבר כזה שאתה תקבל בלי מאמץ. עכשיו, הבעיה שהבן אדם לא מוכן לשלם כסף עבור העושר, נגיד, או עבור משהו שהוא חושב שהוא אולי יביא לו את העושר, זה רק סימפטום ללמה הוא תקוע. למה הוא תקוע? הוא בא לאלוהים, הוא אומר, אלוהים, אני רוצה להיות מושר, אני רוצה להרגיש טוב. אלוהים אומר לו, וואלה, גם אני רוצה לך משהו, אני רוצה שתצמד לאמת, אני רוצה שזה. אז אין לי כוח. אלוהים אומר, גם לי אין כוח לעזור לך. כאילו, מה נסגר? למה שתקבל את מה שאתה לא מוכן לתת? עכשיו, יש בליקוטי מוהר"ן, בחלק א', מי אחראי על מי אבל? אתה אחראי על עצמך. ראית? למה להסתריך? על עצמך אתה אחראי. זה הכל, בפשידות. איזה תשובות. תשובות, לסגור את זה מכל הפינות, על עצמך אתה אחראי לסגור את זה. טוב, תראו. בליקוטי מוהר"ן,
בחלק א', בתורה, לא, אחרי, אוקיי, יפה, בתורה סמך וב. רבי נחמן מדבר איך בן אדם מוציא דברים מכוח אל הפועל. מה זה נקרא להוציא דברים מכוח אל הפועל? להשיג רצונות. אם יש לך רצונות ואתה רוצה להשיג אותם, מה הנוסחה להשיג רצונות? איך אפשר להשיג את מה שאתה רוצה? אז רבי נחמן אומר ככה, להמשיך נקודות אל האותיות, הוא על ידי החשק והכיסופין. אתה צריך שיהיה לך חשק וכיסופין. חשק זה רצון וכיסופין זה תשוקה. שחושקים לעשות המצווה או שאר הדבר שבן אדם חושק לעשות. למה? כי אי אפשר לעשות שום דבר כי אם על ידי החשק. אתה לא יכול לעשות שום דבר בלי רצון. למשל, כשמדבר הדיבור צריך שיהיה לו בהתחלה חשק לדבר. וכן כשעושה איזה פעולה, אם לא היה לו חשק מתחילה לעשותה, בוודאי לא היה עושה אותה. אבל כן, כל דבר שאדם צריך לעשות, נותנים לו בתחילה חשק כדי שעל ידי זה יעשה אותו הדבר. זאת אומרת, בן אדם, בשביל שהוא יעשה משהו, הוא צריך שיהיה לו חשק לעשות אותו. עד כאן זה הגיוני. עכשיו תראו מה הוא אומר, הוא אומר ככה. ועיקר גודל החשק, ועיקר גודל החשק, ואיך גורמים לכך שלבן אדם יהיה חשק למשהו, מה גורמים, איך גורמים לבן אדם לרצות משהו יותר, נעשה על ידי המניעה שמזמינים לו. מה זה מניעה? התנגדות. אם אין לך חשק לעשות משהו, מה עושים כדי שיהיה לך חשק? אומרים לך, אתה לא יכול. אתה לא יכול, לא, יש לי חשק. יפה, יש לך חשק, עכשיו תעשה אותו. למה? כי כשבן אדם צריך לעשות איזה משהו, בפרט שהוא צריך לעשות דבר גדול שצריך עבור, עבור האושר שלו, שכל האושר שלו תלוי בזה, כגון לנסוע לצדיק האמיתי, אזי מזמינים לו מניעה. אז רבי נחמן אומר, אם אתה, יש משהו מאוד גדול שאתה רוצה לעשות, שאתה צריך לעשות אותו, בפרט דבר שכל האושר שלך תלוי בו, אז יביאו לך מניעה. וזאת המניעה, ולמה הביאו לך מניעה? למה המציאות מביאה לך מניעה? אני אומר, מה הוא כותב? נכון, לא נכון, אני מכיר מה כתוב. וזאת המניעה, היא בשביל החשק, למה הביאו לך מניעה? למה בדיוק איך שהחלטת, אני רוצה להיות מאושר, בדיוק התחלת לראות שקש לך? כדי שעל ידי זה יהיה לו חשק יותר לעשות אותו הדבר. למה? כי על ידי המניעה שמונים את האדם, על ידי זה מתגבר לו החשק. כמו למשל, כשמראים לקטן דבר נחמד לו, ותכף חוטפים ממנו ומחביאים לו, אז הוא רודף מאוד אחר האדם, מבקש וחושק מאוד לאותו הדבר. נמצא שעיקר החשק נעשה על ידי שחטפו ממנו והחביאו את הדבר. אוקיי, כמו כן, מונעים את האדם במניעות מהדבר הצריך לו, כדי שעל ידי זה יהיה לו חשק יותר. שכל מה שהדבר נמנע ונסתר מן אדם ביותר, הוא חושק אליו ונעים לו ביותר, שמזה באה התאוות וכו' וכו'. עכשיו, עכשיו תקשיבו טוב טוב, רבי נחמן אומר ככה, מביאים לך חשק כדי שיהיה לך רצון, כי ככל שיותר קשה לך לעשות את זה, סליחה, מביאים לך מניעה כדי שיהיה לך חשק, ככל שיותר קשה לך להשיג משהו, ככה אתה יותר רוצה להשיג אותו, אז נהיה לך יותר חשק. עכשיו תקשיבו טוב טוב מה רבי נחמן אומר במשפט הבא, וכל, וזה נמצא באות ד' בחלק א', תורה סנחבר, אות ד', הוא אומר ככה, וכל מה? שהדבר הנחשק גדול ביותר, המניעה גדולה יותר. ככל שהדבר שאתה רוצה להשיג אותו גדול יותר, יותר חשוב, יותר משמעותי עבורך וכו' וכו', ככה המניעה, הקושי שלך להשיג אותו גדול יותר. למה? עכשיו תקשיבו טוב טוב, כי יש חשק וחושק ונחשק. כל דבר מתחלק לשלושה חלקים. חשק, חושק ונחשק. מה זה אומר? היינו, יש את האדם החושק, יש את הדבר הנחשק, והחשק שחושכים לדבר הנחשק. כל דבר מתחלק לשלושה, יש את הרצון, יש את זה שרוצה את הרצון, ויש את הדבר שאותו רוצים. אני רוצה לאכול, יש את זה שרוצה, יש את האוכל שאותו רוצים, ויש את הרצון שמקשר בינך לבין הדבר. עכשיו שימו לב, וכפי, תרצו אותו, וכפי מעלת הנחשק, כן צריך להיות גודל החשק. ככל שאתה רוצה להשיג דבר יותר גדול, ככה אתה צריך רצון יותר גדול להשיג אותו. אבל כן. כשהנחשק גדול מאוד, נמצא שצריך שיהיה לו חשק גדול מאוד. ואזי יש לו מניעה גדולה ביותר. זאת אומרת, אם אתה רוצה לדעת איך להשיג את הדבר שאתה הכי רוצה בעולם, תבדוק מה הדבר שהכי קשה לך בעולם לעשות, תבדוק מה אתה הכי רוצה בעולם להשיג משהו, כי אתה רוצה לדעת מה הדרך, וחפש מה הדבר שהכי קשה לי בעולם לעשות, אם אני מפצח אותו, אני מקבל דבר שהכי אני רוצה. ככה זה עובד.
שזה קטע מעניין, כי אתה אומר, אינסטינקטיבי, אתה רוצה שלמות, אוקיי, מה, אין מצב בעולם שאתה מסוגל לעשות, יפה, תצליח את זה, קיבלת את השלמות. למה? כי המניעה הכי גדולה, היא מייצרת לך את החשק הכי גדול, עבור הדבר הכי גדול שאתה יכול לקבל. כי אתה לא יכול לקבל דבר גדול, בלי שיהיה לך רצון גדול, ואתה לא יכול שיהיה לך רצון גדול, בלי שיהיה לך קושי גדול. זאת אומרת, שקשה לך, זה בעצם בשביל ליצור לך חשק, כדי להשיג את הדבר היותר גדול. אבל כן, כשהנחשק גדול מאוד, נמצא שצריך שיהיה לו חשק גדול מאוד, אז יש לו מניעה גדולה ביותר, שעל ידי זה החשק גדול ביותר. למה? כי כל מה שהמניעה יותר גדולה, החשק מתגבר ביותר. ועל כן, ראוי לאדם לדעת, שיש לו מניעות גדולות מאוד מאיזה דבר, ידע ויבין מזה שזה הדבר שרוצה לעשות, הוא נחשק גדול מאוד ודבר עקר מאוד. בפרט שרוצה לנסוע לצדיק האמת. למה? כי יש צדיקים הרבה, אבל יש בחינת נקודת האמת בין הצדיקים. שכשרוצים להתקרב אליו, שבזה תלוי הכל, אז יש לאדם מניעות גדולות רבות מאוד, ומזה בעצם מבין אדם גודל מעלת הנשק. רבי נחמן אומר כזה דבר, אם נגיד אתה רוצה להתקרב לצדיק האמת, מה זה הצדיק האמת? יש בתוכך צדיק, ויש בתוכך הרבה צדיקים, ויש בתוכך את הצדיק האמת. מה זה נקרא? יש בן אדם אומר, אני רוצה להיות אמיתי עם עצמי. אין בעיה, תהיה אמיתי עם עצמך. אבל אם אומר, אני רוצה להיות אמיתי עם עצמי באמת, ישר הוא מקבל שוק. כאילו, מה השוק? כי אם אתה רוצה להתקרב לצדיק האמיתי, אם אתה כאילו רוצה באמת ללכת על העניין, שער אתה רואה מולך הרגש, כאילו. עכשיו, והנה, הכלל שכל המניעות הם רק בשביל החשק. כל הקשיים שיש לך הם רק בשביל שיהיה לך חשק. כדי שעל ידי זה יהיה לו חשק גדול ביותר, אבל כן. כשאדם חושק ביותר, בוודאי יוכל לעשות את הדבר ויוכל לצא מכוח אל הפועל. כדי החשק נעשים נקודות וכו' וכו'. עכשיו, מה רבי נחמן אומר במקום אחר? במקום אחר, רבי נחמן אומר ככה, אנחנו תכף נמשיך לקרוא פה, אבל במקום אחר רבי נחמן אומר, ויתייצב העם מרחוק, ומשה ניגש אל הערפל, אשר שם האלוהים. מה זה אומר? רבי נחמן אומר כזה דבר, אה? בזמן מתן תורה, מסופר שאלוהים נתן את התורה, ואז כשאלוהים נתן את התורה היה המון עשן וערפל והמון דברים, אז כתוב ככה, שכשבני ישראל ראו שיש ערפל, הם ישר נעצרו. אבל כתוב משה ראה שיש ערפל, נכנס פנימה. מה רבי נחמן מנסה לומר? רבי נחמן אומר ככה, בן אדם מנסה להיות מאושר. מה ההבדל בין משה לעם? מה ההבדל בין הצדיק לעם? שבן אדם רגיל שהוא רואה שקשה לו, עושה סטופ. אבל בן אדם חכם שהוא רואה שקשה לו, אומר, או, אם קשה לי, יש לי פה הזדמנות יותר טובה כאילו להיכנס פנימה. עכשיו מה שרבי נחמן אומר עוד דבר, רבי נחמן אומר שהטיפש, כשהוא רואה מניעות, כשהוא רואה כאילו קשיים, אז הוא אומר, אוקיי, הקשיים האלה בעצם כאילו מונעים אותי מלהתקרב. הוא אומר, אבל החכם, כשהוא רואה שקשה לו, הוא אומר, לא, הקשיים האלה זה בכלל הזדמנות עבורי להתקרב. עכשיו, השאלה, איך אתה כאילו, אם אתה טיפש, אתה אומר, אני לא יכול להתקרב, אם אתה חכם, אתה אומר, מה, הפוך, זה הזדמנות. רבי נחמן אומר שם עוד דבר, רבי נחמן אומר ככה, כל בן אדם נדמה לו שהמניעות שלו יותר קשות משל חברו. כל בן אדם אומר, אני בטוח שלי יותר קשה מלכולם. אבל רבי נחמן אומר, באמת, אין לו מניעות לאדם, אלא כפי כוחו, אם יחפוץ לעמוד בהם או משהו כזה. אף פעם לא יותר קשה לך מה שאתה יכול. כאילו, כמה שאתה בטוח, אין מצב, זה, אם אתה תרצה, אתה יכול, כי קשה לך בדיוק כמה שאתה יכול. עכשיו, ורבי נחמן אומר שהאלוהים מסתתר בתוך המניעה. איפה שאת אומר, אין מצב שאני מבין את זה, או, פה נמצא את התשובה. בתוך הלא אין מצב, שם אני נמצא פתרון. עכשיו תראו, וכלל הדברים האלה, כל מה שהאדם חושק באמת, בוודאי יוכל לגומרו ולהוציא מכוח אל הפועל, ולא יוכל למונעו מזה שום מניעה ואונס. אם אתה באמת רוצה משהו, אין דבר בעולם שיעצור אותך מנסיג את זה, ולא משנה מה זה, רק צריך שיהיה חשק גדול מאוד כפי מעלת הנחשק. וזה יוכל להבין מהמניעה בעצמה, שאם רואה שהמניעה מתגברת ומשתתחת ועומדת לפניו ומונעת אותו מאוד, ידע ויבין מזה שהנחשק גדול מאוד, ועל כן צריך להתגבר שיהיה לו חשק גדול מאוד מאוד שכפי הנחשק וכו' וכו'. למה?
ואז הוא אומר שיש בן אדם שאומר, אין לאדם לפתור את עצמו ולמצוא תירוץ על ידי המניעה לומר שהוא חפץ, הוא אומר, אני חפץ לעשות את אותו דבר, רק שאי אפשר לו מחמת המניעה והאונס. כמו שהיה אחד שאמר, טוב, תראה, זה מספק אותי התשובה הזאת, כי אין תשובה אחרת. אבל היה אחד שאמר, אבל כל זה נאמר, מי שרוצה לצאת בזה, מי שרוצה לצאת ידי חובה, אומר, טוב, טוב, תראה, אין תשובה אחרת. מה, אני אמשיך לחפש? טוב, זאת התשובה. אבל, כי אז אתה יוצא ידי חובה. למה? כי מה לא לעשות? יש לו אונס. אתה לא יכול. אבל מי שאינו רוצה לצאת, מי שלא רוצה לצאת ידי חובה, רק כשהוא רוצה המצווה בעצמה, מי שרוצה אומר, לא, אני לא רוצה זה, אני רוצה את הדבר עצמו. אם כן, מה מועיל לו, מה שמקלים עליו שאני עכשיו כאילו עשה, מה זה עוזר לי שאני כאילו הבנתי? כי אינו מקרר דעתו כלל בזה, כי הוא תאב וחפץ ומתגעגע מאוד לעשות את המצווה בעצמה, ולא לצאת עם הכאילו שאני עכשיו כאילו עשה. כי באמת ראוי לאיש ישראלי שיגמור חפצו ברצונו וכו', לבד שחושק מאוד, ואינו מקרר דעתו כלל במה שנחשב עליו כאילו עשה, אז זה בוודאי יגמור הדבר ויוצא מכוח אל הפועל ושבר ובטל כל המניות והאונסים וכו' וכו'. עכשיו, איך זה מתקשר לעניין שלנו? מה שרבי נחמן אמר פה זה כזה דבר. אין ארוחות חינם. מה זאת אומרת אין ארוחות חינם? הכוונה היא, אתה רוצה להשיג דבר גדול, התשלום שאתה צריך לשלם עבורו זה להתאמץ מאמץ גדול. עכשיו, ככל שהדבר שאתה רוצה גדול יותר, ככה אתה צריך לשלם עבורו מחיר גדול יותר. זה חוקי המשחק. עכשיו, ואם אתה לא מוכן לשלם שום מחיר, מה הפתרון? לא. לא. לא, ואם אתה לא מוכן לשלם שום מחיר, ואתה גם לא רוצה לסבול, תשובה, אל תרצה שום דבר. אין בעיה, אתה אומר, אני לא מוכן לשלם שום מחיר, אני לא מוכן להתאמץ יותר. לא מוכן להתאמץ יותר, יפה, אל תבוא יותר בתלונות. כמו שהיא אמרה על אמא שלה, אני בא אליה בתלונות, אז היא אומרת, לכי לטיפול. ברור, מה את רוצה? לא תבוא אליה בתלונות, להגיד לך, לכי לטיפול. אם אתה לא תתלונן על אלוהים, למה עשית לי ככה, למה עשית לי ככה, אין בעיה, אתה לא חייב לעשות כלום. מה אתה חופשי, תעשה מה שאתה רוצה. איפה אתה מתחיל את הבעיות? ברגע שאתה אומר, רגע, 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 אני רוצה שתעשה לי ככה, תעשה לי ככה, אני רוצה להיות בטוח שבעוד 50 שנה שיהיה לי מה לאכול, אני רוצה להיות בטוח שלא יקרה. אין בעיה, אתה רוצה להיות בטוח? אין בעיה, תלך תעבוד. הוא אומר, לא מספיק, לא מספיק בטוח, לא מספיק בטוח, לא עבדת מספיק, תעבוד עוד קצת. אני בטוח, לא מספיק, תעבוד עוד קצת. עכשיו, לפני השאלה, נמשיך קצת. אין ארוחות חינם. בחינם אתה יכול לקבל רק את מה שיש. אתה רוצה לשנות, זה כרוך במאמץ. כדי להגיע מפה לשם, אתה צריך לקום וללכת. השם לא יבוא לפה. אם אתה רוצה להיות שם, אתה בעצם אומר, פה זה לא טוב, שם זה טוב. אוקיי, פה זה לא טוב, שם זה טוב, אין בעיה, תתאמץ, תגיע לשם. אם אתה אומר, אין לי כוח להתאמץ להגיע לשם, אוקיי, אז אל תגיד ששם יותר טוב. אז לא תצטרך לסבול. מה שאני בעצם מנסה לומר בדבר הזה, שהחשיבה הזאת שאומרת, אני מתקמצן לשלם, או אין לי כסף לשלם, או כל הקשקשת הזאת, זה לא, אני לא לוקח את זה באופן אישי. אני מה אכפת לי, אני עוד מה צריך למות, מה אכפת לי? הוא נתקע עם הבעות שלו בכל מקרה. אני מה אכפת לי, זה בעיה שלי. אני כאן בין כך ובין כך ימות בסוף, ובין כך ובין כך לא יאהבו אותי כולם. אז בסדר, מה זה משנה אם ככה או ככה? אבל הבן אדם כשעצמו, שהוא אומר הוא לא מוכן לשלם כי אני רוצה שזה יהיה בחינם, כי אני רוצה שעברו אותי בלי תנאים, כי אני רוצה שאלוהים יהיה נחמד עליי. אומרים לו, בן אדם, כאילו, תוסיפו מה שאתם רוצים לתנועה הזאת, יאללה. כאילו, לך תחפש, אתה לא מעניין אף אחד. ויכול להיות שגם תרצה להתאבד גם לא תצליח. ככה זה, זה מה יש. לא תתאמץ, תסבול. לא רוצה לסבול, אל תתלונן. זהו. אין שום דבר בחינם. אתה רוצה להיות מאושר, תהיה מוכן לסבול בשביל זה. זה הכל. האושר הוא כשאתה מוכן לסבול. מתי אתה מאושר? רק כשאתה מוכן לסבול. אם אתה לא מוכן לסבול, אז אתה לא מאושר. זה הסיפור. תלוי דבר בדבר. מה את הבנת? עבור, הלאה, מה רצית לשאול? אני יכולה להסביר מה הבנתי. תסבירי. שככל שבן אדם רוצה יותר,
ככה הוא צריך להתאמץ יותר. אם לא בא להתאמץ? אל תכונן. או? לסבול. או תרצה פחות. או תרצה פחות. יש לך בחירה, אתה יכול בכל רגע להפסיק את הסבל. אתה אומר, אלוהים, אני לא מתלונן עליך יותר באותו שנייה. וואלה, אין שום בעיה. הייתי אומר, לא, אני לא רוצה את זה. תסבול. עכשיו, האם פעם ראית מצב שבן אדם, נגיד, קרתה לזה תאונה, הוא אמר לאלוהים, אלוהים, רע לי, יש לי תאונה. ואני אומר, טוב, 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 לא נעים לי ממך, אני מפסיק. אין דבר כזה בכלל. יש תוכנית מסודרת שיכול להיות שהיא בכלל אקראית. עכשיו אתה בתפקיד החולה. לא מעניין אף אחד בכלל שאתה מתלונן, זה לא מזיז לאף אחד. זאת המציאות. המציאות לא שמה עליך. אתה יכול עד מחר לחשוב שאלוהים טוב. אתה עושה את זה רק בשביל עצמך. אלוהים לא מזיז לו אם אתה חושב שהוא טוב או אתה חושב שהוא רע. הוא עושה מה שבא לו בראש. הוא עושה מה שבא לו בראש. הוא לא שם עליך בכלל. אם המציאות תרצה לעשות רעידת אדמה, היא לא תתקשר קודם. אם כדור הארץ החליט שהוא מפסיק להסתובב, הוא לא יתקן קודם את המדענים. לא מעניין אף אחד שום דבר, המפץ הגדול קרה בלי לשאול אותך, וגם החורבן הגדול יקרה בלי לשאול אותך, אף אחד לא שואל אותך כלום. זה מה יש, אתה לא רוצה את זה, תתאמץ לשנות, לא באת להתאמץ לשנות, תסבול, זה כל הסיפור. אתה לא רוצה לסבול, או שתתאמץ יותר, או שתרצה פחות. בתכלס, כן. זה כל הסיפור. הדברים קורים אך ורק, אוקיי, סלמה, זה אנחנו... עכשיו, הדברים קורים רק, הדברים משתנים רק, אם אתה מוכן להתאמץ לשנות אותם. שום דבר במציאות הזאת, לא משתנה רק כי רצית. אין פה במציאות הזאת שום דבר שקורה בלי תנאים. שום דבר פה לא קורה בלי תנאים. אתה נולד בלי תנאים ואתה מת בלי תנאים. כאילו אף אחד לא שואל אותך מתי להיוולד, אף אחד לא שואל אותך מתי למות. אין פה, זה לא תוכנית כבקשתך. אף אחד לא מתחשב בך, אף אחד לא יתחשב בך. יכול להיות שבכלל כל המציאות הזאת זה כרצונך, אבל זה יכול להיות. אבל בפרספקטיבה הבודדת, אתה מתחשב ברובוט. האם אתה מתחשב ברובוט? מה אתה מתחשב ברובוט? אתה לא מבחינתי שהרובוט יתפוצץ, עיקר שעשה את מה שאני רוצה. הוא בכלל תפקידו לשרת אותך גם אם רע לו. הרובוט אומר, למה הוא לא מתחשב בי? למה הוא לא מתחשב בי? למה שהוא יתחשב בך? אתה עובד אצלו, לא הוא אצלך. עכשיו, המציאות, לצורך העניין יש אנשים שיגידו שאני מצייר את המציאות כרעה, אני שמח מאוד בשבילם, בא שלהם שהמשיכו לחכות שהיא תהיה טובה. המציאות היא לא רעה ולא טובה. זאת המציאות. תקבל את זה, אין בעיה. לא תקבל את זה, תסבול. המציאות לא חייבת לך כלום. שום דבר. המציאות לא מעניין אותה כחוט השערה אם רע לך או טוב לך. זה לא מוזיז לה קצה קצרו. אתה יכול לצעוק עד השמיים ולהגיד, אבל אני צדיק, אבל עזרתי לאנשים. אבל לא מעניין כלום. ככה המציאות רוצה. לא מתאים לך? זה מה יש, אין לך לאיפה לברוח, אתה בתוך המציאות. זה מה יש. יש מציאות, היא עושה את מה שהיא רוצה, ולך יש את האופציה. או לשתוק, או ללכת איתה מכות ולנסות לשנות את זה, בדרך לסבול, וזהו. זה האופציות שלך. או שתתאמץ לשנות, או שתסבול, או שאל תרצה לשנות. אף אחד לא קם בבוקר, עם הודעה מאלוהים, שלום, בבקשה תתחיל לעשות משהו. בן אדם קם בבוקר, המציאות לא פנתה אליו ושום דבר המציאות לא פנתה אליך. לא אמרה לך, בבקשה, אתה לא בסדר. אתה התחלת להגיד, רגע, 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 נראה לי שמשהו לא בסדר. אוקיי, אז בבקשה, גם אתה לא בסדר במשהו. הולך, אתה לא משקיע מספיק, אתה לא מתאמץ מספיק, אתה לא מוצלח מספיק, אתה לא משהו מספיק. אם אתה אומר, יודעת מה המציאות, אני לא מתלונן עליך יותר. מה שקורה, לא מתלונן. לא אכפת לי מה קרה, לא אכפת לי מה קורה, לא אכפת לי מה יקרה, לא מתלונן. המציאות אומרת, וואלה, וואלה, אוקיי, אתה משוחרר, מה שאתה רוצה תעשה. מה שאתה רוצה תעשה, חופשי לעשות כרצונך. הכל. מה שאתה רוצה בכל נושא, בכל תחום, למה, אבל אל תבוא בתלונות אחר כך. אתה תעשה מה שאתה רוצה, אני אעשה מה שאני רוצה. אבל אם אתה אומר למציאות, לא, אבל אני רוצה להיות בטוח שלא תעשי ככה וככה. ולכן, אז בבקשה תבדוק שאתה לא תעשה ככה וככה. וגם אז היא לא חייבת לעשות משהו, וגם אז היא לא חייבת לך כלום. אתה תתאמץ כמה שאתה רוצה, ובסוף היא עדיין תעשה מה שהיא רוצה. מה שאני מנסה להסביר, עוד פעם, בחיי הגשמיות, אנשים לא הגיוני להם לקבל משהו בחינם. ברוחניות, הוא אומר, אני רוצה בחינם. למה הוא אומר, אני רוצה בחינם? למה בן אדם אומר, אני רוצה בחינם? כי הוא רוצה אהבה בלי תנאים. אין בעולם הזה אהבה בלי תנאים.
שום דבר פה זה לא בלי תנאים, המציאות לא יעבד אותך בלי תנאים, וזה שאתה קיים, זה בכלל לא מי אמר שזה טוב בכלל, מי אמר שזה אהבה, אולי זה העונש הכי גדול שאתה קיים בכלל. עכשיו, ואם מישהו לא מתאים לו שזה חוקי המשחק, עכשיו, קודם כל, הדבר הזה מתבטא בזה שהוא אומר, אני רוצה שתעזור לי בחינם. עכשיו, גם אם אני אעזור לו בחינם, הוא בכל מקרה זה לא יעזור לו, למה? כי אם הוא רוצה שאני אעזור לו בחינם, הוא בכל מקרה לא יתאמץ לעשות את מה שהמציאות מבקשת ממנו לעשות. אני יכול לעזור לך בחינם, אבל המציאות לא תעזור לך בחינם. אני יכול עד מחר לבוא, לשבת מולך, נגיד, סתם דוגמה, לעזור לך בחינם, אין בעיה בחינם. אבל בסופו של דבר, המציאות תגיד לך, אני רוצה שתתאמצי. אם את לא מוכנה להתאמץ, מה זה זור? אני יכול בחינם לבוא, להסביר לך הכל. אבל בסופו של דבר, אבל את צריכה להתאמץ. הבן אדם צריך להתאמץ. עכשיו, מי ביקש שתתאמצי? המציאות. עכשיו, אם בן אדם אומר, לא, אני רוצה בחינם. אין בעיה, את המשוכה שלי אתה יכול לעבור, אבל מה תעשה מול המציאות? שזה משהו פה במבנה חשיבה. אם בן אדם אומר, אין בעיה, אני מוכן להתאמץ, אני מוכן לקחת את הצ'אנס, אני מוכן פה, מוכן שם, אז גם מול המציאות הוא יעשה אותו דבר. זה בדיוק אותו דבר. עכשיו, מה בן אדם אומר? בן אדם אומר, אין בעיה, אני רוצה לדעת שאתה תעזור לי. ואחרי שתעזור לי, אני אתן לך בלה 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 בלה. עכשיו, זה גם כן סוג של קשקוש. למה סוג של קשקוש? בן אדם צריך להגיד בכלל תודה מהבית מסוים, בן אדם בכלל צריך להגיד תודה שאני מוכן לקחת ממנו משהו. יכולת להגיד לו, תקשיב, הרי מה אתה רוצה ממני? אתה רוצה שאני למד אותך איך לא לרצות שום דבר. אז אם אני אתחבר בתוכי למקום שלא רוצה שום דבר, אני גם לא רוצה לעזור לך. אתה רוצה שאני אעזור לך לא לרצות שום דבר. עכשיו, אם אני אעבור עבורך דוגמה אישית, אני אגיד לו, פלי שאתה סובל. אלא מה, שאני משחק משחק, אני אומר, אין בעיה, בוא נשחק משחק כאילו המצב שלך רע. עכשיו, אתה אומר, לא, המצב שלי לא כאילו רע, הוא באמת רע, תעזור לי, אומר, אני אאמין לך שרע לך, בוא ננסה לעזור לך, אבל בוא נשחק משחק. עכשיו, לאיפה זה ממשיך כל השיחה הזאת? זה ממשיך לזה שאם בן אדם אומר, אני רוצה שתעזור לי, ואחרי שתעזור לי, אני מוכן לשלם לך. איפה פה הבאג? שאותו דבר אומר מה למציאות. הוא אומר, אני רוצה להיות בטוח שאם אני אצמד לאמת, אני אהיה מאושר. איך אתה יכול להיות בטוח בזה? אם לא תצמד לאמת, איך תהיה מאושר? אז הוא אומר, כן, אבל מי אמר שמה שאתה אומר זה נכון? אין בעיה, אני יוצא מהסיפור, אבל מה אתה עושה עכשיו? אתה מול המציאות, המציאות אומרת לך, תבדוק משהו. איך אתה יודע מה הדרך הנכונה? אתה עוד לא מאושר. זה כמו להגיד, אין בעיה, רק אם אני אהיה מאושר, אז אני אחליט מה צריך לעשות כדי להיות מאושר. כאילו, אתה חייב לקחת סיכונים. כמו בעסק. בן אדם לא יכול להגיד, אני הולך על עסק של 100% רווח. חייב לקחת סיכון. אם לא הסיכון, אם אתה רוצה 0% סיכון, יש 0% תשואה. אין מה לעשות. כל עסק בעולם יש לו סיכון, יש רמת סיכון מסוימת. אין עסק של 100%. ואם זה 100%, אין משהו 100%. אם זה 100%, יכול להיות שלא בטוח תוכל ליהנות מהכסף, כי מישהו יבוא ישדוד אותך קודם. אין משהו של 100%, זה חוקי המשחק. עכשיו, מי שלא מתאים לו שאלה חוקי המשחק, מה שאני מציע לו, זה פשוט להיצמד לחוקי המשחק, שהוא ינצח את חוקי המשחק, שירשום בפתק לשנות החוקים. אני אומר לכם שאחרי שבן אדם ייצמד לחוקי המשחק ויבין את זה, אז הוא יגיד, אוקיי, טוב מאוד שזה חוקי המשחק. כי אם זה לא יהיה חוקי המשחק, לא יהיה משחק. המשחק תלוי בכך שיהיה חוקים ותנאים וצמצומים, כי אם כל אחד יקבל את כל מה שהוא רוצה במכה אחת, אין משחק. לכן יש את המשחק שאומר, אתה גם תרצה וגם לא תרצה וגם תתאמץ, וגם כל הסיפור. כי אם, נגיד, אלוהים אומר, אין בעיה. אני טוב, אני עוזר לכולם עכשיו. נגמר המשחק, כולם קיבלו את מה שהם רצו. זהו. עכשיו, הרבה פעמים אנשים חושבים שמורה רוחני, בגלל שהוא כאילו אמור לקרב אותם לאלוהים, אז הוא אמור להיות טוב כמו אלוהים. אבל אם אלוהים כל כך טוב, למה הוא לא עזר לך? למה הוא שלח אותך אליי? הרי אתה מנסה לעזור לי להיפטר מאלוהים, הרי אלוהים הזה, הרי אתה אומר, אלוהים הוא כל כך טוב, ובוא תלמד אותי איך המציאות טובה. אבל אם המציאות כל כך טובה, איך הגעת למצב שלך? אתה עכשיו נראה, אבל המציאות טובה, אלוהים טוב, המציאות טובה, המציאות זה אור ואהבה, אור ואהבה. אם זה אור ואהבה, למה אתה צריך להזכיר לנו את זה כל יום? כנראה כל כך חשוך שאתה צריך להדליק את האור. אם אתה נמצא באור, אתה צריך להדליק תאורה. כל אלה שכותבים אור ואהבה, זה אנשים שרע להם. כי אם טוב לך, למה אתה צריך להזכיר לי שטוב לך? אם אתה סבא, למה אתה צריך להזכיר לי שאתה סבא? עכשיו, מה אנשים מצפים? אומרים, תראה, אלוהים הוא טוב. והמורה אמור לקרב אותי לאלוהים, אז גם המורה אמור להיות טוב. אבל תחשבו בהיגיון, הרי אלוהים, נניח שהוא כל יכול, והוא טוב. עכשיו, אם הוא טוב והוא כל יכול, איך הגענו למצב שלך? למה הוא לא עוזר לך? הרי אם הוא כל יכול, והוא טוב,
אבל הוא לא עוזר לך, אז מה אתה רוצה ממני? כאילו, אפילו אלוהים שהוא יכול לעשות את הכל ושאתה חושב שהוא טוב לא עוזר לך. אז מה אתה רוצה ממני? בסך הכל בן אדם. הרי אני נגיד, אם אני אעזור לך, זה יהיה על חשבון משהו. זה יהיה על חשבון זה שאני בזמן הזה אעזור למישהו אחר, או על חשבון זה שבזמן הזה אני אנוח, אני גם רוצה לעזור לעצמי, לא רק לך. עכשיו, אלוהים לעומת זאת, הוא כל יכול. יכול גם לעזור לך, וגם לעזור לו, וגם זה, וגם לנוח בו זמנית. ולמרות שהוא יכול לעשות הכל, ולמרות שהוא ברא אותך, ולמרות שהוא אחראי לשלומך, תגיד, אני אחראי לשלומך, אני עושה לך משהו בכלל, אני בראתי אותך, מה אתה רוצה ממני? עכשיו, אתה בא אליי בתלונות על זה שירה לך? למה אני לא עוזר לך? מה הבעיה שלך? זה הבעיה שלך בכלל, עשה לשלום, מה אתה רוצה ממני? אלוהים ברא אותך, עשה לך רע, יכול לעשות לך טוב, בלי להתאמץ, ובכל זאת הוא לא עושה את זה. אז מה אתה רוצה ממני? כאילו, תבוא בתלונות המציאות שזה חוקה המשחק, מה אתה בא בתלונות אליי שאני לא עוזר לך בחינם? זה חוקי המשחק. חוקי המשחק אומרים, כאילו, אלוהים איך הוא מדבר בעצמו לא בא לו לעזור לך. למה שלי יבוא לעזור לך? רבי נחמן אמר פעם, אני יכול להעביר את היד על העיניים של הבן אדם, לעשות לו ככה, ואחרי שאני אעשה לו ככה, הוא הפך להיות צדיק גמור. אבל רבי נחמן אמר, אם אני אשתמש בכוח הזה, אז הוא אומר, אם כן, יעבוד אלוהים את עצמו בעצמו. הוא אומר, אז אם כן, בשביל מה בכלל אלוהים צריך אותך? אין בעיה, אז כולם יהיו צדיקים וגמרנו את המשחק. מה, אז כולם יהיו מאושרים, אין פה שום דבר. אבל המציאות רוצה שאתה תתאמץ. יש פה משהו שאתה צריך להתאמץ. ואחר כך רבי נחמן אמר, אבל גם אם תתאמץ, אל תחשוב שתקבל את זה בזכותך. הוא אומר, הוא אומר, אל תחשוב שזה בזכות המצוות והמעשים טובים שלך. אתה צריך לעשות מצוות ומעשים טובים, וגם אחר כך תקבל את זה בחינם. גם אחרי שתתאמץ, זה בסוף מתנת חינם. אבל אף על פי כן אתה חייב להתאמץ. אוקיי, שאלות. דבר. אמרת שמגודל הפשיעה, כך גודל הרצון, וכל גודל הרצון, ככה גם גודל הישג. ההישג. אז אם בדרך, איכשהו היה קיצורי דרך, אם בן אדם מצא קיצורי דרך, הוא דרכי התייעלות, אז זה מוריד לו מהדבר הסופי? תראה, מבית מסוים, תשובה. מבית מסוים גם למצוא קיצורי דרך צריך להתאמץ. נכון? אפשר להצליח גם... עכשיו, מבית מסוים אבל אחר, מבית מסוים אחר, זה שאני מסביר לך את מה שאני מסביר לך, אני דופק אותך. כי בסוף כשתהיה מאושר, אתה כאילו תהיה פחות מאושר, כי אני קיצרתי לך את הדרך. מצד שני, הדרך כל כך ארוכה, שגם שקיצרתי לך אותה, אל תדאג, יש לך מספיק עוד ללכת בכוחות עצמך. עכשיו, מהיבט אחר, אל תדאג, אני לא מקצר לך את הדרך, אני בכלל מעריך אותה. כדי שבסוף יהיה לך יותר טוב. עכשיו תקשיב, אני רוצה להגיד עוד דבר, תראו עוד זווית של הדבר. על הקטע הזה שאין ארוחות חינם. העניין הזה שאין ארוחות חינם מתבטא בעוד דבר. אם אתה רוצה שיהיה לך טוב, אתה חייב להרגיש בשביל זה רע. אתה לא יכול שיהיה לך יתרון בלי חיסרון. אתה לא יכול לאהוב מישהו בלי לפחד שהוא יעזוב אותך. לדוגמה, אתה לא יכול לחשוב שמשהו טוב בלי לחשוב שמשהו אחר רע. אין אפשרות. אם המוח לחשוב שהכל טוב, אין דבר כזה טוב. זאת אומרת, אין אפשרות בעולם הזה לקבל שום דבר במתנת חינם. שום דבר פה זה לא מתנת חינם. אתה רוצה שיעריכו אותך? כן. אתה רוצה ליהנות מזה שמעריכים אותך? כן. מסקנה, אתה צריך להיות מוכן לשלם את המחיר, שאם לא יעריכו אותך אתה תסבול. אין אפשרות לקבל טוב בלי רע. אין דבר כזה. אתה לא יכול גם להיראות טוב, גם להיות רזה, גם להיות בריא, גם לאכול כמה שאתה רוצה, וגם ללכת לחדר כושר. משהו אתה צריך לשלם. או שתשלם בחדר כושר, או שישלם בזה שאתה לא אוכל כמה שאתה רוצה, או שישלם בזה שאתה נראה גרוע. זה מה יש. זה מה יש. זה המשחק, זה ככה כל החיים עובד. ואם אתה לא מוכן לשלם את המחיר, תתכונן לסבול. או לוותר, או להיכנע. מה אתה מבין אותה? אתה. דבר, תן איזה תובנה. אני חושב שאלה שמתפננים על זה, הם לא חושבים על הפרספקטיבה של המציאות או של אלוהים, הם באים יותר מהמקום של הקבוצה, של האידיאל הזה של נתינה אחד לשני, ושהם באים מקום הרבה יותר נמוך של חשיבה.
איפה זה מתחבר אליך? איפה מה שאמרנו קשור אליך? לא הם, אתה. מה שאמרנו לא עובדי מתחבר אליי, מה שאמרנו לא לכך, אני סתם אומר. אני בקיצור מה שאני אמרתי זה כזה דבר. כל מי שרוצה עזרה בחינם, אני מוכן לעזור לו בחינם. אבל בגלל שאני לא מושלם, אני צריך דוגמה אישית, אני עושה מבחן, יש לי מבחן. בגלל שאני גם לא יכול לעזור לכולם בחינם, כי לבן אדם מוגבל, יש לי רק 24 שעות בשעון, אני גם לא יכול לעשות אותו כאן, אני גם צריך לישון תוך כדי, אפילו לאכול מדי פעם. לכן אני החלטתי לעשות מבחן. אני עוזר בחינם רק למי שמוכן לעזור לאחרים בחינם. עכשיו מה המבחן אומר? אתה בא אליי, אתה אומר לי, אני רוצה שתעזור לי, שב איתי שעה בחינם. אני אומר לך, אין בעיה, אני רוצה בבקשה, לך תעבוד שם כמה שעות, תעזור לו בחינם. את הכסף שהוא שלב לך, תביא לי. זה הכל. אתה אומר, מה פתאום שאני אעבוד בחינם? למה שאני אנקה לו את הבית בחינם? למה שאני אעשה את זה בחינם? אז אמרה, ולמה שאני אתן לך בחינם? אתה אומר, מה, אבל זה אתה בן אדם רע. אני רע או אתה רע? מה אתה רוצה ממני? בכלל אני פניתי, לך אתה פנית אליי? תפנה לאלוהים, אלוהים ברכות בחינם. יש כותל מערבי, אתה הולך, אתה יכול לבקש מה שאתה רוצה, אף אחד לא אמר לך זה עולה כסף, לבקש, אתה יכול לבקש כמה שאתה רוצה. אם תקבל את זה, רוב הסיכויים שלו. זה הכל. אתה רוצה לקבל את זה, במקום ללכת לכותל המערבי, תתחיל לעבוד, תתחיל להזיע. זה כמו יש עמותה עכשיו שהם מבטלים דוחות חנייה, תמורת שתלך להתנדב. תתנדב כמה שעות ובתמורה הם מבטלים. מה השם של עמותה הזאת? זה אותו דבר אבל. זה אותו דבר, את הכסף של הזה, אתה תשלם אותו בדרך אחרת. אנחנו נבטל לך את הדוח ואתה מתנדב בשבילנו. עכשיו אני אתן לך מאוד פרספקטיבה, מהיבט נוסף, כל מה שאתה מקבל זה בחינם. למה כל מה שאתה מקבל זה בחינם? כי מהיבט מסוים, בן אדם רגיל שעוזר לך, זאת מביא לו תועלת. למה זה מביא לו תועלת? כי הוא חושב שהוא רוצה, הוא רוצה לעזור לך והוא חושב שהוא רוצה את מה שאתה נותן לו. אבל בן אדם כביכול מושלם, לא משנה מי מושלם, כביכול, על פי הספר, על הנייר, הוא בכלל לא צריך שום דבר. אז הוא בכלל עושה לך טובה שאומר לך, אין בה, בוא נשחק משחק שאני אתן לך ואתה תיתן לי. אבל מצד האמת, גם שאתה נותן לו, אתה לא נתת לו כלום. מה נתת לו? הרי לא חסר לו כלום. איך תיתן משהו למישהו שלא חסר לו כלום? רבי נחמן אמר, אנשים חושבים שהם יגאלו בזכות המצוות שלהם. רבי נחמן אומר, איך אתה יכול לעשות מצוות? אני מי נתן לך את הכוח לעשות את זה? אתה אומר, אם אני אעשה ככה וככה, אני אהיה מאושר, כן? ומי ייתן לך את הכוח לעשות את זה? ואת זה גם אלוהים. אז בסופו של דבר אתה נתון לחסדה, אתה נתון לחסדה המציאות. אם המציאות תרצה שיהיה לך, תעביר לך טוב. לא, אתה לא יכול לעשות כלום. כי הרי אם בן אדם אומר, בא, אני עכשיו יש לי מטרה, ואני אלך להשיג את זה. אבל בשביל להשיג את זה, אתה צריך כוח. ומי ייתן לך את הכוח? גם המציאות. זאת אומרת, שיום המציאות לא תיתן לך כוח, אתה גם אין לך את הכוח ללכת להשיג את זה. בסופו של דבר, אם זו תכלית שלך, תעביר לך טוב, לא, זה הכל. כאילו, לא משנה כמה תרצה, לא משנה כמה תתאמץ, לא משנה כלום. אם המציאות, גם אם אתה מתאמץ, זאת אומרת, אבל תראה כמה התאמצתי. מי נתן לך את הרצון להתאמץ? מי נתן לך את החשק להתאמץ? גם המציאות. זאת אומרת, אם המציאות לא הייתה גורמת לך להתאמץ, לא היית לא מתאמץ ולא משיג את זה. או במילים אחרות, אז מה המסקנה? שלמה השגת את זה? כי המציאות רצתה. ולמה התאמצת? כי המציאות רצתה. אבל זה בכלל אין קשר לזה. אז למה להתאמץ? זה שאתה רוצה רוב. הבנו. תתחילו לרוץ עד שתגיעו לסוף הדרך.